בית יש רק אחד. קשה לסיים דברים טובים, והגענו כמעט לסיום. אנחנו כבר 5 שנים נמצאים באיזשהו חניון, חנוק, חם. אתה רואה אנשים הולכים ככה בבית נס, חפשים את המקום שלהם לפי המספר של החניות, איפה אני ב7, ב8. כולנו יודעים שאנחנו קהילה מיוחדת, אנשים מיוחדים, אווירה מיוחדת. לא ראיתי עוד בהרבה מקומות כזה דבר. מדהים לראות איך המקום כאן קרם עור וגידים, מאתר בנייה אפרורית. המקום כאן נבנה, בנייה בית מקדש מעט, מפואר ומרומם, והכל בזכותך ובזכותך ובזכות כל אחד ואחד מאיתנו. עוד יותר מדהים לראות את האהבה הגדולה שיש לכל אחד מקהילת חברי בית כנסת בספילה, המקום הגדול והקדוש הזה, שההוראות קבע של כולנו מתקתקות מדי חודש בחודשו במשך כמה שנים. תודה רבה. חשוב לנו לראות כל אחד ואחד להתגייס למען הקמפיין, למען עצמך, למען המקום שלך, למען הייחודיות שלך. ובאמת זה המקום להודות לכל אחד ואחד מהגברים על העבודה המדהימה שנעשתה במשך שנים, יום יום, בהשקעה מרובה ואינסופית. אנחנו צריכים אותך איתנו. צריך את הפוש האחרון, את הכמות האחרונה של הכסף שצריך, וצריך שכל אחד ינסה לחלץ חושים, לאסוף מעצמו, מחברים שלו, מידידים שלו, כמה שיותר כדי שנוכל להגיע ממש בזמן הקרוב, ובעזרת השם נצמח ונגדל הרבה יותר. תעשה רק עוד ממש את הדבר האחרון, כדי שהכל יהיה כמו שצריך, הכל יהיה מושלם לגמרי, כדי שנוכל להיכנס לפה ויהיה לנו בייס להשם ולתוירוסוי. ומה שנדרש מכל אחד ואחד זה רק עוד מאמץ קטן, עוד גייסות אחת קטנה של כולם, ובעזרת השם נגיע לזה.
secho Yisroel Yani beroi chasecho Hayavoy meisecho Eshta